עושה את זה לאט, בבקרה, בתבונה, בהתבוננות. אתה מלמד גם את האנשים איך להימנע מנזקים, איך לבחור נכון את הנתיב, איך לבחון לפני שהם עולים, איך לבחון לפני שהם יורדים. הקונץ הוא להגיע עם הרכב בשלום בלי נזקים. דיברת איתי לפני התוכנית, חיליק, הנושא של המבט. בוא, אתה יכול... כן, זה פנטסטי. אז בוא תגדיר לנו. הרי כל הקונץ בדברים האלה זה לא רק השליטה הטכנית ברכב, זה גם החשיבה הנכונה. בעיקר החשיבה הנכונה, הניתוח של הדרך, הערכת המצב, בחירת הנתיב הנכון לגלגלים, והחשיבה הנכונה. לדוגמה, ישנה תופעה מאוד מדהימה, יש קורולציה בין המבט לבין תנועת הידיים. זאת אומרת, הבן אדם רואה איזה אבן שמסכנת אותו, אנחנו תכף נראה את זה בהמשך, הוא מסתכל לשם, הוא מגיע לשם. זאת אומרת, הוא נוסע בדרך ריקה מכל אבן, יש אבן אחת, הוא מסתכל עליה כי היא מאיימת לו על הרכב, הוא פוגע בה. אתה אומר, איך? כל השטח חופשי. הוא נשא את עיניו בדיוק לנקודה שאליה... אנחנו כאן דווקא בקטע של ירידה, וזה כבר טכניקה שונה לגמרי. כן, גם את זה צריך ללמוד. איך לשלוט ברכב בירידה, בלי לסבסד את הרכב, בלי להגיע לשיפועי צעד, איך ממש לתת לרכב להחליק על גבי מדרגות בכיוון שאנחנו מעוניינים בו. עכשיו, ברגל אתה בקושי יורד את המדרגות האלה. לא להגזים, לא להגזים. תשמע, זה מיומנות נרכשת, זה לא... כן. הרכבים האלה הם כמובן עם מרחב גחון גבוה, עם מקלים בעלי יכולת גבוהה, מה שמקל עליהם מאוד בנתונים האלה. זאת אומרת, אתה פה למעשה, חיליק אומר שכל רכב 4x4 רגיל, בנסיעה מבוקרת, עם הדרכה נכונה, עובר את המכשולים האלה? תשמע, הרי ברכבי 4x4 היום המודרניים, קשה מאוד להבחין מי יותר ומי פחות טוב. הרכבים האלה של חברת לנדרובר הם מתאפיינים במתלים ארוכים במיוחד. ומה שמסייע מאוד במעברים, מה שאנחנו קוראים להם מעברים טכניים. אוקיי. ומערכת מתלים מאוד משוכללת, מאוד פעילה, שמקילה על הרכב ועל הנוסע בו. החשש הגדול פה הוא מהתהפכות, לא? זה רחוק עדיין משלב של התהפכות. זה נראה כך למי שלא מיומן, אבל אין פה ממש סיכון. הרבה סבלנות. כן, סבלנות ואורך רוח ואחריות. אנטי מרוצים. דני, אתה לא היית עושה את זה. אני לא. מסלול כזה. למה אנטי מרוצים? כן, אני צריך את המהירות. בוא נראה אותך עושה את זה מהר. לא, אני לא עושה את זה, אני אתרסק. אני רוצה להגיד לך שההכנה למסלול הזה, אני עושה לפני כל מסלול הכנה. אני את המעלות האלה, ורדית, השוש, צלמון וזיק, עשיתי יחד עם חבר מדקל, עשינו את זה במשך חצי יום. אוקיי. זה 190 קילומטר כל הדרך, כן? זה 4 המעלות, זה לקח לנו חצי יום. זה מהר בצורה שאי אפשר לתאר. תוואי השטח בנחל משתנה לפרקים. פה העלייה הזאת נראית ממש קלי קלות לעומת מה שראינו קודם לכן. היא נראית ככה, אבל היא דורשת מיומנות, כי זאת עלייה בדרדרת קשה. זאת אומרת, התנועה בה איטית, אבל אם תיסע מהר, אתה תייצר חוסר אחיזה על הרכב. אתה צריך לתאם את מהירות הנסיעה ואת כמות הדלק שאתה נותן, ואת מהירות הסיבוב של הגלגל, והכוח שאתה מספק לו לתנאים בשטח. בקלות הגלגל יתחיל לזרוק אבנים והרכב לא יתקדם פה. אם תנסה לעבור את זה יותר, הנה, אתה ראית איזה תנועה שהגלגל נותן בלי שהוא יקדם את הרכב. אנחנו רואים פה ג'יפים מסוג אחד, אין הבדל בין הג'יפים. לא, זה ג'יפים של חברה אחת, זה כנראה טיול מאורגן של אותה חברה. אני מתאר לעצמי, אני לא רואה פה, כמובן בשוק יש המון ג'יפים מסוגים שונים. בין התחביבים היותר מהנים שיש לי זה לנהל מזה הרבה מאוד שנים את הטיולים של מועדון לנדרובר. ולכן הג'יפים הם מסוג אחד. אתה יודע, אחד החבר'ה שעשה את זה אמר לי, זה צריך להיות נהיגה ללא אגו. כי מי שקצת, אתה יודע, מה שאנחנו קוראים, מי שבשוויץ, תשמע, אתה יודע, כל נושא, בוא נגיד את זה ככה בעדינות, כל נושא הרכיבה זה עניין של הפגנה ומשהו, אם זה על סוס, גמל וכך הלאה, ויש פה עניין של תחרות, ויש פה עניין של הפגנה ודיספליי ותצוגה, ולמשל כשבאה בחורה ועולה את המעלות האלה, ואני מדריך אותה ואין לה ניסיון קודם, הרבה יותר קל להדריך אותה מאשר להדריך איזה גבר. ישראלי במיוחד. ציוני, אתה מתכוון. מעניין מאוד, כן, את ההבדלים. ואתה מדריך לא מעט נשים. כן. גם במסעות. כן, הרבה יותר קל להדריך נשים. הן ממושמעות יותר?
איך אתה יכול לאפיין? הן עושות מה שאתה אומר להן. זאת אומרת, כן, זה טבעי. בלי לעשות הפגנות. ואז הן גם מגיעות לתוצאות. ובין החבר'ה הגברים יש מרדנים כאלה יחסית לחוסר הניסיון שלהם, מגיעות לתוצאות הרבה יותר מהר. ובשביל זה אנחנו חוזרים ואומרים לנו... הנה, שים לב. אתה רואה, תסתכל, בחור נוסע, מסתכל, נראה אם נראה את הקטע הזה עוד פעם, מסתכל על מה שמכשיל אותו והוא מגיע לשם קבוע. כן, ראינו את הסלע הזה, את הפגיעה בסלע קודם. ראית? כן, ראינו, היו צריכים לנסוע לאחור. טוי, אבל זה דרך אגב בדיוק עונה על הסיפור הזה של הקבוצה הישראלית שנסעה לקורס נהיגה מתקדמת בחוץ לארץ, וכולם הגיעו, כי כולם היו בצבא, וכולם פייטרים, וכולם עם חזה נפוח, וילד צעיר בן 18 עשה לכולם בית ספר, וזה הרג אותם. זה בדיוק הקטע מה שחיליק מספר פה. זה מאוד טיפיקל ישראלי, מה שנקרא. תראה, זה בפירוש לא טיול של לתת בגז, טיול של אולי דורש שקט נפשי, סבלנות, גם של המדריך, גם של הנהג, ריכוז, דריכות. מדיטציה מוטורית. אתה יודע מה, זה לא רע, תשמע. כל הכיף כאן זה להבין גם שהנסיעה, למרות שפה יש קטעים קשים של נסיעה, הנסיעה היא לא מטרה פה בטיול, המטרה זה הטיול, זה להכיר, ללמוד, להשכיל, להרחיב אופקים. להשתמש באפשרויות שהרכב מקנה לך, להגיע לאותם אזורים נידחים. מה קורה פה עם הטבע, חיליק? הטבע פה זה עיקר האנשים. תראה, הטבע לא נפגע, הטבע כן נפגע. הטבע כן נפגע וצריך להקפיד. למשל, הרשות החליטה לסגור את האזור הזה, ואנחנו לא נוסעים שם יותר באזור הזה, וצריך להקפיד על הדברים האלה, והשיקול שלהם הוא שיקול נכון, מכיוון שהטבע רגיש, במיוחד באזורים המדבריים, וקל לפגוע בו, מבלי שאנחנו מודעים לזה בכלל.